איך שיר נולד כמו הצחוק, זה מתחיל מבפנים ומתגלגל החוצה. איך שיר נולד כמו תינוק, בהתחלה זה כואב, אחר כך יוצא החוצה וכולם שמחים, ופתאום איזה יופי הוא הולך לבד. איך שיר נולד כמו תינוק. שלום ילדים, אנחנו שמחים שבאתם, עוד מעט תשמעו שירים שכבר שמעתם. שלום אמאות, אנחנו נתחיל עוד מעט, אבל לפני זה תגידו לי, איך שיר נולד? איך שיר נולד כמו הצחוק, זה מתחיל מבפנים ומתגלגל החוצה. איך שיר נולד כמו תינוק, בהתחלה זה כואב, אחר כך יוצא החוצה וכולם שמחים, ופתאום איזה יופי הוא הולך לבד. איך שיר נולד כמו תינוק. מחבר שלוש מילים, מחמם על אש קטנה, ורץ מהר להביא בצל מהשכנה. מוסיף שני חרוזים, קצת פלפל, קצת מלח, מערבב שלושה כבשים וזורק קוביה של קרח. לא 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 לא, שמות שהקרח יחם. לא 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 לא. בהתחלה זה כואב, אחר כך יוצא החוצה וכולם שמחים, ופתאום איזה יופי הוא הולך לבד. איך שיר נולד כמו תינוק. איך שיר נולד, שיר של יונתן גפן בביצוע של גידי גוב, ואנחנו רוצים בעצם לשאול את סיוון נווה, איך שיר נולד אצלה? שלום סיוון, מה שלומך? שלום, תודה רבה. אנחנו שמחים לארח אותך פעם שנייה כאן אצלנו. תודה גם אני. אנחנו ככה נקוב אחרייך לאורך כל הדרך. כן. ותקווה שפעם אחת תתראיני כאן אצלנו, ככה תבקרי אצלנו כאן באופן חי חי אצלנו באולפן. בכיף, אני אבוא. אוקיי, אז קודם כל, מה שלומך? אני בסדר, איך אצלכם, הכל בסדר? בסדר גמור, ואני לא סתם שמתי את השיר הזה, איך שיר נולד, כי בעצם איך הכל התחיל אצלך? בואי ספרי לנו. איך החלטת על הקריירה במוזיקה, מוזיקלי? אוקיי, קודם כל הכל התחיל מכיתה ד' שבעצם המורה למקהלה אמרה לי את השירי סולו, ובעצם אני חושבת שמאז נשארתי על הבמה, אפשר להגיד שזה מה שנשאר שמה. התחלתי צוותי בידור באלת, זאת המסוב של אחרי צבא, ואחר כך למדתי ברימון, שזה בית ספר למוזיקה, היום אני בוגרת בית ספר רימון, ובאוברטון נמצא לי צרפתי, בכלל למדוס, כמורים מוכרים, שנתנו לי המון כלים להמשיך הלאה. יפה. עכשיו, את אומרת בוגרת בית ספר רימון. כן. היום כל התופעה, השאלה הזאת פשוט אי אפשר להתעלם, אני לא רשמתי את זה בליינאפ שלנו, אבל זה יוצא מזה. השאלה הזו, ואני אשאל אותה. את אומרת בוגרת בית ספר רימון, וזה לא קל, בוא נגיד, כמה שנים זה ללמוד ברימון כדי לצאת? שלוש שנים. זה נכון שמקרב אותך לעולם המוזיקה ולעולם התיאטרון ובכלל לעולם אמנויות, אבל היום עם כל התופעות של כוכב נולד בבית ספר למוזיקה והכל מיידי, הכל אינסטנט, הכל עכשיו. נכון. מה קורה נכון. לתלמידים בעצם, תלמידה כמוך שיוצאת משם, יוצאת משם עם שלוש שנים שלמדת המון, פיתוח קול בהלחנה וכל נכון. מה שמסביב. נכון. מה קורה עם מישהו כמוך בעצם, שיוצא משם לעולם כל כך כל כך צפוף בעמוס ואנשים שמהיום למחר הופכים לכוכבים? נכון, הכל בעיקר מתחיל מההלחנה והכתיבה, שבעצם אני מתחברת לשירים שלך, שזה קודם כל, זה מה שאני חושבת. אוקיי. ובעצם זה ממש... ממש צריך לטרוף את הכל, כי יש המון המון אומנים מדהימים,
כמוני וכמו, תדעת, כולם באמת קשה מאוד מאוד להצליח, אבל פשוט להתחיל ולהתחיל ממשהו, זה להוציא את השיר בלינקטון ולחכות להורדות ולעקוב אחרי זה, באמת לעשות עבודת שטח. אוקיי. ולהתחבר לשירים, שזה הכי חשוב. ובעצם, מבחינה טכני, מבחינת עשייה, לדחוף את עצמך לבד. כי בעצם זה מה שקורה בהתחלה, נכון? כן. זה לדחוף את עצמך לבד ולחכות שבאמת יהיה מענה, והיום באמת המדיה נורא התפתחה, אז יש לך את המענה של מדיה פורסט, שאת רואה שכן ישמעו אותך ברדיו, ופתאום מתלהבת ורואים אותך בעוד תחנה ועוד תחנה, ואז זה מתחיל להתגלגל. כן. ואני אוסיף עוד דבר קטן, ואחר כך נמשיך לשאלה הבאה, שבעצם היום רוב הזמרים, אני לא יודעת אם להגיד אם זה עצוב או לא עצוב, אנחנו מתקדמים עם הקדמה ועם הטכנולוגיה, היום להוציא דיסק פלסטיק, כמו שאנחנו קוראים לזה, פלסטיקים, זה עולה המון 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 כסף, ויש הרבה הוצאות מסביב, ויש מפיק, ויש מי שעושה את המיקס, ויש את המנהל המוזיקלי, ויש את כל מה שיש מסביב לאולפן הקלטות. ורוב המוזיקה שאנחנו מקבלים מאומנים, לא בהכרח אומנים צעירים וחדשים, אנחנו מקבלים אותם דרך לינקים, כמו שקוראים היום. כן, לינקטון. לינקטון, שאנחנו מעלים את השירים דרך המחשב, דרך הלינקים האלה שמופיעים, לינקטון, ככה זה נקרא, ששולחים היום לתחנות הרדיו, כדי לחסוך איכשהו את כל מה שמסביב. זה פשוט רציתי לספר את זה, כי לפעמים אנשים שואלים, אתם מקבלים דיסקים לתחנה? זאת אומרת, אנחנו מקבלים, אבל היום כמעט שלא. היום, נכון. עכשיו, דיברת על דיברת בעצם על להתחבר לשירים. נכון. את בינתיים שרה שירים מקוריים שאת בעצם, את כתבת בעצמך, נכון? נכון. וחשבת אי פעם שבעצם תחי חומר של מישהו אחר בתשירי, או שזה תמיד יישאר במסגרת הזו של שירים שלך? כן, בהופעות, יש לי היום הרכב נגנים שבהופעות אנחנו משלבים את החומרים שלי, וכמובן קאברים, אנחנו לא שרים כמו, לא עושים עיבודים כמו הזמר, אבל אנחנו באמת מופיעים עם חומרים שהם של זמרים אחרים, וממש מפרגנים, וזה כיף. היית מכניסה אותך במסגרת של רוק ישראלי בעצם, נכון? כן, רוק פופ ישראלי, נכון. אוקיי. אבל יש קצת רומנטיקה פה, לפי מה שאני שומעת במוזיקה שלך ובקול שלך בעיקר. כן, בשירים עצמם זה בעצם יותר מעבר, ובעצם במיוחד שכשעברתי לצפון, את יותר מתכנסת את תוך עצמך, ואין לך את הלחץ של המרכז וזה, את יושבת וכותבת, ואת אומרת, וואי, יש הרבה דברים שהצליפו אותך בעבר, שפתאום אפשר להוציא על הדף ולכתוב. זה נגיע גם לנושא הזה, כי מאוד חשוב לי, כשדיברנו בשיחה מקדימה על ההפקה שלנו, שבעצם אני רוצה לשאול אותך גם על זה. כן. יש לך בינתיים בעצם כמה סינגלים יצאו? עכשיו הסינגל האחרון, זה הסינגל השלישי, יצאו עכשיו 3 סינגלים בעצם. בוא נזכיר לאנשים את שמות הסינגלים, כי לא כולם זוכרים מאז שהתראיין פעם הקודמת. סינגל כן, הראשון. כן, לוקחת נשימה. כן. את תקופה שתעבור, שאפשר לראות ביוטיוב עם קליפ רשמי, ועכשיו רחוקה מהאמת, הוא יצא בלינקטון בימים האחרונים. כן. קליפ רשמי גם. ובעצם את מופיעה בכל הארץ, את עושה סיבוב הופעות, את מופיעה במקומות כמו סבתא וכל המקומות האלה בעצם שמארחים זמרים בלהקות כדי לעשות השקות של אלבומים ושל סינגלים חדשים, או איך זה הולך אצלך? כן, אנחנו מופיעים בעיקרון, אנחנו עוקב נגנים שבעצם אנחנו נוסעים להופעות, אפשר גם מהצפון לצאת להופעות. אנחנו מופיעים, אין לנו הופעה לא מזמן בלהבות הבשן, שזה פה בעצם באזור שלנו. בקרפיון קיבוץ אמיר עשינו השקה של הסינגל החדש. וכן, ומסתובבים ומופיעים, וכמה שאפשר וכמה שיותר, גם בקיבוץ דן בפטריה, שזה פה, בקיבוץ לעדנו. שזה אזור מדהים. מכל הכיוונים שלא תסתכלו, אזור אדיר. בית הלל ודפנה וכל הזמן. נכון, אזורים יפים כדי לבוא לבקר. כן, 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 אני גם ממליצה באופן אישי, כי אנחנו כל שנה שם באזור. בכל אופן, יש את ה... אני, לפני שאני הולכת לשאלה על הפריפריה ועל הצפון, כי מאוד, מאוד חשוב לי לדבר על זה גם. כן. יש איזה מין חזרה למקורות, כמו שהיה פעם... מועדון הקיבוצי, שכל החבר'ה היו ויושבים בלילה מסביב למדורה או לא למדורה, במועדון, אם זה בתוך המועדון בטח לא למדורה, אבל לשיר ביחד ככה בקיבוץ, זה איך שמזכיר את הדבר? כן, כן.
יש דבר כזה בקיבוץ דן, בימי, אני לא זוכרת באיזה ימים, אבל יש כאילו כמה אומנים שבאים, באמת שרים שירה בציבור, ואנשים בפאפ פשוט יושבים ומקשיבים להם, ובאמת שרים יחד איתם. איזה יופי, ואת בעצם גם חלק מזה? אתם גם מגיעים לך? לפעמים נותנים לי את המיקרופון, הם יודעים שאני שרה שם לפעמים בהופעות, אז הם תמיד נותנים לי שאני קצת יעזור לאלה ששרים. נחמד. אז עכשיו שאלת השאלות בעצם. קודם כל, מתי את חושבת שיצא אלבום? כשאת אומרת שאת מתחילה, לפי מה שהבנתי ממך, את הולכת לעבוד על זה חזק וקשה. נכון, אני מתחילה לעבוד ממש בתקופה הקרובה לחומרים החדשים. אני עכשיו כותבת, כי אני חושבת שלכתוב בתקופות המסוימות שלך, שאתה מרגיש שאתה יכול לכתוב, אז לכתוב, ובלי לחץ. אז עכשיו זו התקופה שלי לכתוב, כמו שלפני חצי שנה, אז כתבתי אז את השירים. כן. אני הולכת לעבוד עם יוגב סמינה, גם העיבוד וההפקה מוזיקלית, באמת הוא מדהים, הוא מוזיקאי ממש מוכשר. כן. הולכים לעבוד קשה על האלבום החדש, וזה יצא ממש... אני מאמינה עוד שנה, אבל אנחנו קודם כל נעבוד. אוקיי, ועוד דבר קטן שבעצם מקרב אותנו יותר לשאלת השאלות. כן. את היית מתגוררת במרכז ועברת לצפון, תכף נגיע לזה. זה שינה קצת את הכיוון של המילים שאת כותבת בשירים? כשחיית במרכז וכשעכשיו את חיה בצפון, וכמובן הצפון זה משהו אחר לגמרי, זה כמו עולם אחר. זה משנה לך את הכיוון של הכתיבה? זה שינה לי, כן, אני במקור בכלל ברעננה, ועברתי לשקט של הצפון, וזה נתן המון השראה לכתוב, השקט, ההתכנסות פנימה לעבר. פתאום את אומרת, וואי, אני לא גרה קרוב כל כך למשפחה, ופתאום הכל נראה רחוק, והכל נראה מפה, ממש אחרת. אז אתה כותב דברים שהשפיעו עליך, וגם עכשיו משפיעים. שאתה במרחק כזה גדול, ואתה לא בקשר כל כך טוב עם החברים כמו פעם, ואת יודעת, וזה ממש פתאום מחבר אותך לעצמך. אך אני רואה את זה. ועכשיו באמת שאלת השאלות. שמבחינתי, אני חושב, אנחנו גם, אנחנו, בוא נקרא לזה, אנחנו פריפריה, אבל אנחנו עיר, כן? מלא אדומים עיר, אבל לצמודה לירושלים. ויש לנו, בוא נגיד, יש לנו די הרבה כוכבים שיצאו מפה. כן. את היית גרה, כמו שאמרת, ברעננה, במרכז, למד ברימון. כן. ביום אחד, החיים הביאו אותך להכיר מישהו, ועברת לי, אני לא סתם, זה לא עיתונאות צהובה, אני ראיתי את זה בטלוויזיה, ויש רעיון שרת ביוטיוב, אז זה לא דברים שאני סתם המצאתי. נכון. שבעצם הכרת, גורל החיים שלך הביא אותך להכיר בחוץ. כן, אפשר לראות באמת הכתבה מלאה ביוטיוב, זה היה בעוד שלוש, כן. ואז בעצם התחתנתם, קניתם בית בקריית שמונה. נכון. ובעצם צריך אומץ, אולי לנו לא כל כך, כי גם אנחנו גרים בפריפריה. נכון. אבל אלה שמתגוררים פה במעלה אדומים ובאזור. בכל נכון. זאת, בן אדם שגדל במרכז, לעזוב את הכל, לקום וללכת לגור במקום כזה כמו קריית שמונה. שזה, נכון. כל האזור הזה הוא אזור מדהים, ואני חוזרת מדהים. על זה, ואני אחזור על זה אלף פעם. ובעצם... את ממשיכה עם הקריירה, כאילו לא קרה כלום, את היום נכון. כמובן יש את הטכניקה שהכל הולך במיילים, ביוטיוב והכל. בואי ספרי לנו, לכל אלה שמתחילים בחיים, בגרים בפריפריה, יש לנו המון, יש לנו את, למשל את קוביוס, שהוא בא מדימונה, נכון, הרבה אנשים שבאו ממקומות מאוד מאוד רחוקים, לעומת נכון. המרכז. מה, בואי תמליצי לנו קצת, על אלה שרק אני קודם חושבת שזה הכל תלוי גם, כן, באופי שלך, שאתה באמת רוצה לשרוד את זה, ואין סיבה לא להצליח אם באמת אתה מאמין בעצמך, כמו שאמרתי מקודם על השירים, והולך עם האמת, ולא מתייאש, וגם אם לא משמיעים אותך פעם ראשונה, אז בסינגל הבא, ואם אתה באמת אוהב את זה, ובאמת תחשוב שתגיע עם שיר מסוים לקהל הרחב, ובאמת הם יאהבו אותך, אז יש גם את המדיה שהתפתחה, ולינקדאין, ואפשר הכל לעשות מה מרחק ולסוק כשצריך, ואני לא חושבת שזה בעיה כשאתה גר בצפון. נכון, או בדרום. או בדרום, או בכל מקום רחוק, בטח. גם מוש בנרי מאלי פלט, אז... נכון, נכון. דרך אגב, יוגב סמינה, המפיק מוזיקלי שלי גר באלי פלט, אז גם להגיע לשם, זה לא כזה נורא, אז... אז בוא אני נגיד... אני חושבת ששמיים עם הגבול. משפט אחרון לפני שנשמע את הסינגל. אם אנחנו רוצים לשמוע אותך, בזמן הקרוב, איפה? מבחינת ההופעות. כן. יש לנו עכשיו, אנחנו מרחיבים את הרפרטואר, ואנחנו נעשה לוח מודעות מסודר. אפשר להיכנס אליי לפייסבוק סיוון אבדרי בעברית, ואנחנו מתקנים שם לוח הופעות מסודר בהמשך קרוב.
וגם שמה בעצם, גם ביוטיוב וגם באתר שלך בעצם אפשר לשמוע גם את שלושת הסינגלים שלכם. כן, שלך גם את שלושת הסינגלים וגם זה זמן להגיד, כן, תודה לבעצם לעומרי בן שלום שעשה את הבימוי והעריכה, שהוא לומד קולנוע פה בתל חי. יפה, בבקשה, עוד פעם צפון. עוד פעם צפון, תל חי. כן, שהם מפה מהצפון, וגם לאביביתה שעשתה לי את האיפור המדהים, ובאמת יש פה אנשים שהם באמת מקסימים ומוכשרים. אוקיי, אז סיוונה, ואני רוצה להודות לך שוב. תודה לכם. ואני רוצה שנתקדם עם הזמן, אנחנו מאוד נשמח לארח אותך כאן, בפריפריה, בפריפריה בצד השני של הארץ. בסדר? נכון. אז עכשיו אנחנו נשמע את הסינגל, שזה מלווה בקליפ מאוד מאוד יפה. אני ממליצה. אז שיהיה בהצלחה, ואנחנו נמשיך להיות בקשר איתך. בבקשה, סיוון שני, רחוקה מהאמת. תודה. אוחז בידי ואומר את כל השאר, יודעת שהוא מנסה להגיד שזה נגמר. מזוודה ישנה זרוקה שם על הכביש, הולכת מסביבה שהוא רק לא ירגיש. עוצרת נשימה ומלטף ושוב נרגע. מכונית שעוברת רואה את השתיקה. כבר חודשים רחוקה מהאמת, והדמעות רק מכסות שוב את הדרך. איפור שעוד נשאר והעיניים רק אומרות שזה נגמר. כבר חודשים רחוקה מהאמת, והשתיקות אומרות הכל נשאר אחרת. איפור שעוד נשאר בעיניים רק אומרות שזה נגמר. כשסלול נגמר מורידה שוב נעליים, יחפה סביב הכל שומם בינתיים. מנסה ועוד בכביש רואים שאריות של אכזבה. מחסות שוב את הדרך. איפור שעוד נשאר בעיניים רק אומרות שזה נגמר. כל הדברים מחסות כל זה. כן, תודה רבה לסיוון נווה שהתראינה אצלנו כאן בתוכנית. אנחנו נלווה אותה בהמשך הדרך, זו פעם שנייה שהיא מתראיינת אצלנו, ועכשיו לרגל הוצאה הסינגל החדש, סיוון נווה, רחוקה מהאמת. שיהיה בהצלחה. אתם על כל אדומים, 106FM בחסות כל ישראל, הרדיו חינוכי קהילתי של מעלה אדומים, המשדר הישר ממרכז התקשורת אשר במתנס מעלה אדומים, כתובתנו באינטרנט www.koladumim.com, טלפון באולפן 590-3106. אני פרלה פובליקית, כמה דשא 8, יישארו עמנו. המשך האזנה נעימה. Thank you.
משינה שוב לצאת לגינה אני שוב מתאהב ונשבע כבר שלא וקורא לה לבוא אני שוב מתגנב רק לראות מרחוק עם הצער מתוק שוב להיות כתינוק אני שוב מתאהב ונשבע כבר שלא וקורא לה לבוא שם שוב מתאהב ונשבע כבר שלא